אז אני ביקשתי ממשה קצת להציג את בית הספר בבית החולים הדסה. אני הייתי בביקור עם אילנה שם והרגשתי צורך ככה לשתף. אז אני אגיד, בית ספר קדמה הוא אבן שואבת למודל חינוכי, אליו מגיעים אנשי חינוך לצורך למידה והבנה שניתן לעשות חינוך באופן אחר, המאפשר שוויון הזדמנויות והעצמה של כל באי בית הספר. אנחנו, אני אעצור רגע, אני יכולה להגיד שאנחנו הרבה פעמים נראים כמו איזה, איך אמרה מגי, מעבדות, אני הרבה פעמים מרגישה שאני איזה מעבדת חינוך. אני חושבת חצי מזמן הניהול שלי, אני מערכת אנשים, אני מספרת על בית ספר ועל המודל ועל מה עושים פה ואיך אפשר אחרת, אז לא יוצא לי הרבה לבקר במקומות אחרים, אני ככה, אני רק מבינה כמה אני צריכה לעשות את זה הרבה יותר, ומבחינתי זה היה שינוי להיות הפעם המבקרת במקום ולהתרשם, אז אני רוצה להגיד מה אני ככה למדתי. אז הביקור בבית הספר של הדסה היה מבחינתי אחת הפעמים שבהן מצאתי נקודת השקה לתפיסה החינוכית של בית ספר קדמה. בתפיסתנו, חינוך חייב לעשות מתוך רגישות למורכבות החיים של התלמיד ומתוך הכרה בסך הפרטים המרכיבים את זהותו. פגשתי בית ספר, צוות עובדים ואנשי חינוך בהובלתה של עדנה, ששמו להם למטרה להמשיך ולאפשר לתלמידים הנמצאים במציאות חיים רגישה, קשה, מאתגרת, מוחלשת, חולה, חיים נורמליים והתנסויות לימודיות וחינוכיות תואמות גיל וצרכים. עשייה חינוכית שכזו עדנה מחייבת לעשות תוך תשטוש עד שבירה של הגבולות המוכרים לנו. מבחינתי זה חינוך, לשבור כמה שיותר גבולות, כמה שיותר לטשטש את הגבולות המוכרים, מבחינתי זה הישג. כך לדוגמה נערכת ומתקיימת הלמידה בהתאם למצבו של התלמיד. אני הייתי שם בדוגמה לשיעור שהתלמידה לא הרגישה טוב, הייתה לא הצליחה להגיע למסדרון שהוא סוג של כיתת לימוד, ובעצם כל התלמידים ואנחנו עברנו ועשינו שיעור על המיטה. שם, וזה היה מדהים, וזה היה מרגש, וזה היה אחר. החיים במרחב בית החולים מחייב קוד אתי, השובר גבולות של תרבות ופוליטיקה. ילדים וילדות מרקעים שונים, יהודים, ערבים, דתיים, חרדים, חילונים, ילדי מאגרים, ילדי חוץ ועוד ועוד, בטח פספסתי כמה, לומדים זה לצד זה, שהצורך המשותף שלהם זה ללמוד ולהכיר. כאשר הילדים, כשאר הילדים, פגשתי צוות רב גוני, יש לך צוות מדהים. המחויב לעשייה החינוכית, הוא מתייחס לרב גוניות התרבותית של תלמידיו, אך מבלי שום דגש על מתייג, מביא, יש משהו מאוד טבעי, מאוד זורם שם. נסיים ונגיד שאני פגשתי עולם חינוכי שמתנהל כבועה אוטופית, כמודל אופטימי לחיים משותפים, המכיר בזכותו של כל תלמיד ותלמידה לחיים לימודיים ושוויונים. אז היה לי לעונג, תודה רבה, היה לי חשוב להגיד את זה. טוב, שמי עדנה פינצ'ובר, אני נמצאת כאן עם הסגנית שלי, מרים קלף-אסולין. ואני מרגישה, קודם כל, ברת זכות, הודות לעמותת קדמה, שביקרה אצלנו, ואני מאוד מודה לכם. זאת התרגשות מיוחדת לפגוש עמותה שתמותכם, שהנושא של שוויון, חינוך לשוויון, לרב תרבותיות, לצדק חברתי יקר לכם, כפי שהוא יקר לנו ולרבים מהיושבים כאן. אני גם מרגישה ברת זכות לעמוד אחרי שורה של אנשים שהופיעו כאן לפניי, מופלאים כל אחד בדרכו, ואני משוכנעת שיש בקהל עוד רבים שכמותם. זה תמיד מאוד מחזק לפגוש אנשים שעוסקים בתחום הזה, מאמינים בו מאוד, ועושים דברים מופלאים. אז תודה רבה. ועכשיו להדסה. בית הספר הניסויי הדסה, יש בו קהילת תלמידים, רב גילאית, רב תרבותית, שהגיעה לבית החולים בנסיבות מחלה. תקופת האשפוז היא תקופה בלתי נשכחת, ולפעמים נצורה בזיכרונו של הילד כל ימי חייו. בבית הספר מורות, מטפלות, סייעות ומתנדבים, זו קהילה רב תרבותית בדומה לקהילת המטופלים ובכוונת מכוון. החזון של בית הספר שלנו מדבר על הרצון להיות מקום בטוח ותומך, המאפשר למידה רלוונטית ויצירתית ומעניק תקווה לילדים המאושפזים ולמשפחותיהם.
בבית הספר פועל בתוך מחלקת הילדים, מחלקות הילדים בבתי החולים של הדסה, ונותן מענה לילדים המאושפזים שמגיעים לבית החולים בלא הבדל של משך זמן, מוצא, גיל, מחלה, דת ומין. מדובר בעבודה מאוד מורכבת עם אוכלוסייה מתחלפת, דוברת הרבה שפות ומרובת תרבויות ומנהגים. אנחנו עושים מפעל רב תרבותי מאוד גדול בבית הספר, וחלק ממנו הייתה שותפה גם דוקטור אריאלה שנמצאת כאן, ואנחנו שומרים לה זכות ראשונים בתהליך שלנו. במהלך ההתמקצעות הרב תרבותית שלנו, אנחנו כתבנו קוד אתי ארגוני לבית הספר, ועל זה התבקשתי לדבר במיוחד. המסע לכתיבת הקוד האתי, עליו זכיתי להערכתכם, נבע מהרצון להסכים על סט ערכים שיהווה מגדלור ויתרום לאקלים שבו קיים מרחב בטוח, מוגן ומאוזן כלפי מגוון התרבויות בבית הספר ובעל מחויבות לאיכות ולמצוינות. כתיבת הקוד האתי חידד את הזהות המקצועית והבית ספרית שלנו. הוא נוגע בשאלות כיצד נבטיח את תחושת הביטחון, הכבוד והערך העצמי של תלמידינו, כיצד נוכל להעצים את המידות הטובות והדאגה לזולת, כיצד נטפח דפוסי עבודה שיתופיים בצוות רב מקצועי, ומי אנחנו מול עצמנו ומול הקהילה אותה אנו משרתים. מקצת מהתהליך יובא לפניכם בסרט, בסרטון קטן שנציג לפניכם, ואני מודה לכולכם אם אפשר לכבות את האור ולהקרין את הסרט. תודה רבה.